שלום, שבת שלום ולג בומר שמח לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואל ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכים. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שעשינו לפני זה וכל ההתוועדות שבעזרת השם נעשה אחרי זה כולם יהיו מוקדשים לרפואת רבתי יהודית חיה ויצחק בן עידה. לחיים, לחיים ולברוכה. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי זה התוועדות של ערב שבת. ולא סתם ערב שבת, אלא ערב שבת ל"ג בעומר. וכמו שאמרנו אתמול, בהתוועדות שעשינו אתמול, וכל מי שרוצה לראות את זה, מוזמן בשמחה להיכנס ולרשום מנחם מנדל בולטון, הערוץ הרשמי, ולהיכנס וכמובן לעשות לייק ולהירשם כמנוי. אז כמו שאמרנו בהתוועדות אתמול, שלכאורה אז היום הילולה של רבי שמעון, זה לכאורה אמור להיות יום עצוב. למה? כי ביום הזה רבי שמעון התנא הצדיק, זה שכתב את הזוהר וזה שהביא לנו את הזוהר ואת הקבלה, הוא הצטלק ביום הזה. אז לכאורה אמורים להיות עצובים היום. אבל רבי שמעון אמר שישמחו בהם את זה וירקדו בהם את זה. אז אם אתם עכשיו אז אמנם את זה אמרנו גם כן אתמול, אבל התווסף
בור אחד שמאוד מנוי אחד בבית חב"ד שלנו. אז נחזור על זה עוד פעם. אחד התלמידים של האריזל, הוא היה מכל השנות את תפילת נחם, שאת התפילה הזאת אומרים בעיקר בתשעה באב. את התפילה הזאת אומרים מתי שאבלים, ובעיקר בתשעה באב אומרים את זה. ובלג בעומר, שזה עכשיו, שכמו שאמרנו מקודם, זה היום שמחה של רבי שמעון בר רשב"י. אז הוא אמר גם בפעם הזה את נחם, והוא חלם שרבי שמעון אומר לו, אם היום אמרת נחם ביום של השמחה והחגיגה שלי והחתונה, אילו לא זה בגימטריה החתונה. לא בגימטריה, אילו לא בעברית של החתונה. בארמית זה אילולי. אז הוא אמר לו שבגלל שאתה ביום החתונה שלי, באילולה שלי, אז הוא אמר לו שבגלל שאמרת לכם ביום שמחתי, אז אתה תשתוח להגיד שאתה תגיד לה שנחמו אותך. ואם אתה באמת הייתה שלו נפטרה, אז רשב"י נגלה לו בחלום ואמר שבגלל שאתה אמרת את נחם בעצם ביום של השמחה שלי, אז אתה תצטרך לנחם אותך. אז אתה תצטרך לנחם
אנשים אחרים. וגם זה אמון אתמול. עם אמן פני אדון אבל דורנט בי. כתוב בגמר, כתוב בתורה, שזה צריך לעלות שלוש פעמים בשנה לבית המקדש. בפסח, בסוכות ובשבועות. וכתוב בזוהר, כתוב את הפסוק הזה, ותשימו לב עד כמה רבי שמעון היה צודק. אז הוא כתב את זה. אז כתוב בזוהר, מן פני לאדון אבל דורנט בי, שהפנים שרק בי, אם היו כל כך קדשות. ונגמר את ההתוועדות המיוחדת הזאת, התוועדות ערב סבן, פרשת אמור לכהנים, והתוועדות ל"ג בעומר, בתקווה גדולה שעוד עשה בתולדות תרגום הזה. בתקווה גדולה שעוד עשה בתולדות נזכה כולנו ביחד לשבד עם הרבי בעיר הקודם שזה בירות לנו בעיר הקודם שזה בהר הבית ובבית המקדשות, ובבית המקדשות השלישי, ותכף מתממש, לחיים, לחיים ולברוכים.